את זית, זה... יש לו ריח של פשוט פיצה איטלקית כזאתי. ריח מולה. כל חומר הגלם שלי הוא בסופו של דבר זבל. זבל של מישהו אחר. בין אם זה גזם, בין אם זה עצים שנפלו בסופה. בדרך הזאת אני בעצם משיג את החומרים שלי בצורה שהיא לחלוטין מקיימת. זאת אומרת, אין פה שום פגיעה בעצים. הייתה לי ידיעה פנימית מאוד חזקה שיש משהו שמפספס. יש משהו חזק שמפספס. זו הייתה הדרך שלי ללכת ולהכיר, למצוא, לגלות. אני חושב שהכל התחיל בלימודים בבית ספר לאומנויות, שלמדתי תכלית להדפס, ושם בעצם היה לי החיבור הראשוני לעבודה עם עץ, עבודה עם כלים מדעניים. וכל התחום של מלאכות מסורתיות התחיל מאוד מאוד לגעת בי. ושם מצאתי איזשהו חיבור ואיזון מאוד יפה בין הפרקטיות לאומנות. והתחלתי להתעסק בתחום של גילוף ומלאכת עץ, לא עסקתי מאז. בגיל 17, כשסיימתי את התיכון, עזבתי את הבית ויצאתי למסע. באופן כללי לא הרגשתי מחובר לאורח החיים העירוני. ומצאתי את עצמי קצת בורח לכפר, לטבע, עם תרמיל על הגב וללכת לישון ביער במשך שבועות לגבי שבועות, בין אם זה ללכת לאיזה קהילה ולהתנדב שם כמה שבועות. עשיתי סוג של התמחויות שם. עזרתי לאנשים לבנות בתים, עזרתי ליצור כל מיני דברים שונים. אז באמת עבדתי בנגריה, כי הייתה לי מחשבה שזאת היא הדרך שלי להתחבר דרך החומר ליצירה. אבל מצאתי שכל היום אני עם אוזניות על האוזניים, נשמית על הפה, עם משקפיים על העיניים. פתאום הבנתי שאלה לא התנאים שאני מצליח להתחבר דרכם. וידעתי שקיימות דרכים אחרות. כשאני עובד עם חומר טבעי, יש לי הזדמנות של נגרים קונבנציונליים, אין אותה. בעצם לעבוד עם הצורות הטבעיות שהעץ נותן לי. ענף שגדל עם עיכול, אני יכול לנצל את האיכות הזאת, כי בעצם הסיבים הם רצים לאורך הצורה הזאת. ואני יכול לייצר כלי, וכשאני אשתמש בענף מעוקל, הוא יהיה הרבה יותר חזק ועמיד. זאת צורה קלאסית לכף. מה הכיפוף הטבעי הזה, איך היא מתיישבת כאן בדיוק. עצים לשירים, יש להם רח מדהים. אז השלב הבא אחרי שבחרתי את העץ, זה ביקוע. מתחיל עם גרזן, פטיש, ופשוט פתח את העץ השתיים. ואחרי זה אני מתחיל לעבד אותו עם כלים ידניים, בין אם זה גרזנים, סכינים, מקצועות. אני מאוד אוהב לייצר כלי מטבח, כפות, קערות, כוסות. אני מייצר גם כל מיני רהיטים קטנים, כמו כיסאות, מדפים, שולחנות, וגם פסלים. כף אכילה סטנדרטית עולה 120 שקל. כיסא יכול גם לעלות 800 שקל, משהו כזה. סט מדפים יכול גם לעלות 3,000 שקל. נכון. תלוי איך אתה מסתכל על זה. ביחס לכמות העבודה והידע שבא לכדי ביטוי בתוך המוצרים האלה, לדעתי זה גם לא יקר. בוא נגיד שאת רוב הפרנסה שלי אני לא עושה ממכירה של מוצרים, אני בעיקר מלמד. בין אם זה סדנאות יומיות, בין אם זה קורסים שאני מעביר, ומעט יש גם, כמעט תמיד יש איזשהו פרויקט מיוחד על השולחן. מסורת של מלאכת העץ בארץ היא מסורת מתה, ואני חושב שחלק מהתפקיד שלי היום זה בעצם לקחת מבחוץ מסורות שהן עשירות, שיש להן הרבה מאוד עומק, ולהתאים אותן לתנאים שבארץ, לאקלם אותן. בשוודיה יש שיעור חובה של מלאכות, כמו שהיה בארץ בעבר עמלנות.
אז מבחינתי אחד מהחזונות הכי משמעותיים שלי זה להחזיר את הדבר הזה. לא יודע אם בצורת שיעור חובה, אבל אני רוצה שכל בית בישראל יראה את הערך של שילוב מלאכות יד בחינוך של ילדים.